אוקיי, שלום לכולכם. היום אנחנו ממשיכים ללמוד משוואות דיפרנציאליות חלקיות מסדר ראשון. אז הנושא הראשון זה משוואות דיפרנציאליות חלקיות קוואזי לינאריות מסדר ראשון. והנושא השני זה בעיית קושי למשוואות דיפרנציאליות האלה. זאת אומרת, כאשר יש לנו כאשר יש לנו תנאי התחלה או תנאי שפה, כמו סוג של בעיה שכבר פתרנו למשוואות דיפרנציאליות חלקיות הומוגניות ליניאריות בהרצאה קודמת. אז אני אגדיר עכשיו מה זה משוואה דיפרנציאלית חלקית קוואזי ליניארית, ובעצם נראה זה הכללה של משוואות דיפרנציאליות חלקיות ליניאריות. אז ההגדרה הכללית היא ככה, אוקיי, אז משוואה דיפרנציאלית חלקית מסוג הזה, זה סיגמה מ-K שווה ל-1 עד N של XK, X1, X2 עד XN, U, D U חלקי dxk שווה ל-x n פלוס 1 של x1, x2, xn u. וזו הצורה הכללית. אז שימו לב, כאן זה u, כאן זה u. אז שימו לב שכאן המקדמים תלויים ב-u, זאת אומרת בפתרון שמחפשים. בניגוד לליניאריות, ליניאריות זה לא היה תלוי ב-u, וגם יש עוד דבר שזה אנחנו יכולים לראות שאם אין u, אז זה משוואה דיפרנציאלית חלקית ליניארית היותר כללית. זאת אומרת, מה שכבר טיפלנו, הומוגנית ליניארית, אבל גם ליניארית הומוגנית וליניארית לא הומוגנית. זאת אומרת, כל המשוואות דיפרנציאליות חלקיות ליניאריות הן כלולות בזה. אני אתן עכשיו דוגמה, כאשר יש לי רק את x ו-y, אוקיי? זאת אומרת דו-ממדי, לכתוב את זה בצורה יותר קלה, וגם אני אתן דוגמאות מספריות שאחר כך אנחנו נפתור, לפני כן נסביר את השיטה הכללית, ואחר כך אנחנו נפתור את הדוגמאות האלה. אז אם אנחנו מסתכלים כאשר בעצם n שווה ל-2, אוקיי? זאת אומרת יש רק x ו-y, אז אפשר לכתוב את המשוואה הזו בצורה כזו, x של x של y של u, du חלקי dx, פלוס y של x של y של u, du dy שווה ל-z של x של y של u. אוקיי? אז אני לא אמרתי, זה כמו מה שעשינו בסעיף הראשון. צריך להגיד ש-xk של x1, x2, xn, u, אוקיי? זה פונקציות, יש לנו n פלוס 1 פונקציות כאלה, אז זה פונקציות רציפות של n פלוס 1 משתנים. אז זה יהיה גם המקרה כאן, אוקיי? רק שכאן זה יהיה רק שלושה משתנים. אז עכשיו, אוקיי, אז כאן, אז אנחנו רואים, יש לנו שלושה בעצם פונקציות האלה, x, y גדול ו-z גדול, זה מקדמים. אז המקדמים כאן רואים שיש להם תלות ב-u. אז עכשיו אנחנו עומדים לתת שתי דוגמאות מספריות. ואנחנו נפתור את הדוגמאות האלה, זאת אומרת שנחפש את הפתרון הכללי בהמשך השיעור. אז שתי הדוגמאות הן x, אוקיי, אז דוגמאות.
אוקיי. אז דוגמאות. אוקיי. אז דוגמה ראשונה, x du dx פלוס y du dy שווה לשתי u. אוקיי? אז זו דוגמה אחד. אוקיי? אז רואים שהמשוואה הזו כאן היא ליניארית. רק שהיא לא כמו המשוואה שכבר אנחנו יודעים לפתור, שמה שלמדנו לפתור, יש רק נגזרות לפי x ולא יכול להיות שני u. אף על פי שהמשוואה הזו אפשר להגיד שהיא הומוגנית בצד הרגיל, זאת אומרת בהגדרה הרגיל משוואה הומוגנית, אמרנו שאנחנו יודעים רק לפתור משוואות הומוגניות ליניאריות, זאת אומרת עם רק נגזרות מסדר ראשון, אוקיי? זה השיטה שלמדנו. אז לפתור דברים כאלה, או משוואות ליניאריות לא הומוגניות, אנחנו נצטרך לשיטה שנלמד עכשיו. דוגמה 2, אני נותן משהו ממש קווזי ליניארי, אוקיי? שהוא לא, זאת אומרת קווזי ליניארי שהוא לא ליניארי, זה x du dx פלוס u du dy שווה ל-0. אז שימו לב כאן שיש u כמקדם, אז זה ברור שזה לא דבר ליניארי. אז אנחנו נלמד גם לפתור את הדברים האלה בצורה כללית. אוקיי? אז זה דוגמה 1, זה דוגמה 2. אוקיי? אז עכשיו אני ממשיך. אנחנו צריכים להגדיר עכשיו מה זה המערכת האופיינית של משוואה קווזי דיפרנציאלית קווזי ליניארית. אוקיי? אז אני כותב את זה עוד פעם. אוקיי, הדוגמה שלנו זה סיגמה, זאת אומרת כאן זה לא דוגמה, זה המקרה הכללי. אז זה סיגמה מקשר 1 עד n של xk, x1, x2, xn, u, אוקיי, שהוא שווה, סליחה, du dxk, שהוא שווה ל-xn פלוס 1 של x1, x2, xn, u, כאשר xk ו-x1, x2, כל ה-xk'ים הן פונקציות של n פלוס 1 משתנים, והמקדמים האלה, זאת אומרת הפונקציות האלה הן לפחות רציפות. אוקיי? אז עכשיו אנחנו כותבים את המערכת הליניארית, סליחה, המערכת האופיינית. אוקיי, הגדרה. אוקיי, מערכת אופיינית. אז המערכת האופיינית, מה היא? זה המערכת הסימטרית המוגדרת כזו. dx1 חלקי x1, x1, x2 עד xn u. כן, אתם רואים, זה יהיה ממש סתם הכללה, נראה למה. אוקיי? dx2 חלקי x2 של x1, x2, xn של u שווה עד, אוקיי? אז יש n משוואות כאלה, עד dxn חלקי xn של x1, x2, xn u, אוקיי? וזה שווה בסוף ל-du חלקי המקדם האחרון, x של n פלוס 1, של x1, x2, xn u, אוקיי? זאת אומרת, צריך להיזהר שכאשר יש משוואה כזו, אתם צריכים תמיד לעבור את הצד הזה, ה-xn פלוס 1, כל הצד הזה, בצד הימני. אם אתם כותבים את זה בצד השמאלי, אז כאן זה יהיה מינוס, אבל הגדרנו את זה, ההגדרה שכתבתי כאן, יש עדיף לכתוב שווה כאן, אוקיי? זה שווה לכל זה, אוקיי? יש n פלוס 1 כאלה, בהגדרה הזו, וההגדרה הזו היא מבוססת שכתבנו את המשוואה כבר בצורה כזו, אוקיי? שזה המקרה של שתי דוגמאות שנתתי, אבל יכול להיות שיתנו לכם דברים שצריך לעבור שהחלק הזה הוא נמצא כאן וצריך לעבור אותו לצד ימין ואחר כך לכתוב את המערכת
האופיינית הזאת, אוקיי? אז זה המערכת האופיינית, אוקיי? אז עכשיו אנחנו עומדים להסתכל על המערכת האופיינית הזאת במקרה של שתי משתנים, אוקיי? אז במקרה של שתי משתנים, אז המערכת הזאת, אפשר לכתוב אותה ככה, אוקיי? אז נכתוב עוד פעם, המערכת משוואה דיפרנציאלית, נכתוב עוד פעם משוואה דיפרנציאלית בסדר ראשון, קווזי לינארי, אבל נכתוב את זה עם שני משתנים רק עם שני משתנים כמו שעשינו קודם. אז אנחנו מסתכלים עכשיו רק ל-x של x, y, u. רק רגע, צריך למחוק את זה כנראה קצת יותר. אוקיי, אז כותבים x של x, y, u, dx, du, פלוס y, x של y, של u, dy, du, שווה ל-z של x, של y, של u. אוקיי, אז זה סוג של משוואה שאנחנו צריכים, למעשה זה יהיה המקרה היותר נפוץ שאנחנו נטפל בו. אז אם יש לי משוואה כזו, אז המערכת האופיינית, היא dx חלקי x של x של y של u שווה ל-dy של x של, של y של x של y של u שווה ל-du חלקי z של x של y של u. אוקיי, אנחנו עכשיו ניתן דוגמה. אוקיי, אז ניקח למשל את הדוגמה הראשונה. אוקיי, הדוגמה שלנו, 1, מה זה היה? x, d חלקי u חלקי x כפול du dx פלוס y du dy. אוקיי, זה אמרנו ש... אוקיי, זה רוצים לפתור את זה, שזה שווה לשני u. אז אם רוצים את המערכת אופיינית, אוקיי, המערכת אופיינית, מה זה? אוקיי, זה dx חלקי x שווה ל-dy חלקי y שווה ל-du חלקי שני u. אוקיי? אז אוקיי, אולי אני אעבור עם טוש אחר. אוקיי, רק רגע שאני אמצא טוש אחר שזה... לא, כנראה זה עוד בסדר. אוקיי, זה עוד בסדר, אבל אולי אחר כך אני אשנה את הטוש הזה. אז בעצם אני כותב את זה בגדול. עכשיו, המערכת האופיינית זה dx חלקי x שווה ל-dy חלקי y שווה ל-du חלקי שני u. אוקיי? זה מערכת האופיינית שלנו. אוקיי. כנראה שאני צריך לעבור לטוש אחר. אוקיי? אז נעבור לכחול עכשיו. אז בכחול, אנחנו ממשיכים. אז מה אנחנו צריכים, אז עכשיו אנחנו, אוקיי, זה המשוואה האופיינית. אוקיי, אז עכשיו מה שאנחנו צריכים לראות, זה שני משפטים, בדיוק כמו משפטים למשוואה דיפרנציאליות חלקיות ליניאריות. נראה שיש שני משפטים שמסבירים איך למצוא פתרון של המשוואות הקווזינריות. זה יהיה כמעט אותו דבר, רק שנצטרך להשתמש במשפט הפונקציות הסתומות, והפתרונות יהיו נתונים רק בצורה סתומה. אוקיי, עכשיו אנחנו עומדים לראות למה. אז דבר ראשון, אוקיי, אז בעצם נגיד ש-v של x1, x2, xn, u שווה ל-c, אוקיי, הוא אינטגרל של המערכת
המערכת האופיינית, אוקיי? כשכתבנו את המערכת האופיינית, עשינו כאילו U הוא משתנה, ואנחנו נעשה תמיד ככה, אוקיי? כשנעבור למערכת האופיינית, כשאנחנו כותבים את זה ככה, זה כמו ש-U הוא משתנה. אוקיי? רק שבסוף אנחנו נראה אנחנו נחזור לעובדה ש-U זה פתרון, אבל זה רק בסוף. אבל פותחים את זה כשמדברים על אינטגרלים, עושים כאילו U זה עוד משתנה אחד. אז נגיד שאנחנו יודעים שזה אינטגרל של המערכת האופיינית, אוקיי? אז אם זה ככה, אוקיי? אז מה קורה? אז V של x1, x2, xn, u, הפעם הזו שווה ל-0, אוקיי? מגדיר פתרון u באופן סתום, אוקיי? בדרך כלל זה רק באופן סתום, ונראה לפעמים אפשר לפרש את זה, אבל לא תמיד, באופן סתום של המדח שלנו, אוקיי? המדח המקורי, אוקיי? אז עכשיו אנחנו עומדים להוכיח את הדבר הזה. ההוכחה היחידה שאני עושה כאן בחלק הזה, שאחר כך זה יהיה יותר מסובך. אתם יכולים להסתכל על הדברים האלה בחומר עזר שאני העליתי למודל. זה תמיד עכשיו הסעיף אחד, יש הסעיף של ההקדמה וזה מתאים מה שאנחנו עושים לסעיף אחד. אז נעשה הוכחה, לא נשאל על סוג הדברים כאלה במבחנים שזה קצת תיאורטי, אבל זה חשוב לפחות פעם אחת להבין למה אנחנו צריכים להשתמש כאן במשפט הפונקציות הסתומות. אוקיי, אז מה נעשה? אנחנו נניח שאנחנו נעשה את זה בצד הזה, אוקיי? בצד הזה, זאת אומרת המשפט שכתבתי, אז אנחנו נניח ש-v של x1, xn, u שווה ל-0, אוקיי, מגדיר פתרון באופן סתום, u של המדח הקוואזילינרי, אוקיי, המדח של ההתחלה. אז המדח של ההתחלה, אני צריך לכתוב את המשוואה הדיפרנציאלית חלקית הזאת, שאחרת לא נזכור במה מדובר. אז זה סיגמה מ-k שווה ל-1 עד n של xk, x1, x2 עד xn, u, du, dxk שווה ל-xn פלוס 1, x1 עד xn, u, אוקיי. זה המשוואה שלנו, זה סוג של משוואות שאנחנו רוצים לפתור, אוקיי? והמשוואות האלה זה כל המשוואות, זה ההגדרה של כל המשוואות דיפרנציאליות חלקיות, קוואזילינריות מסדר ראשון. אנחנו רוצים עכשיו להוכיח שאם v של x1, xn, u שווה ל-0, מגדיר פתרון של המשוואה הזו, אז v של x1, xn, u שווה ל-c יהיה אינטגרל. אז איך נעשה את זה? אז אנחנו צריכים לזכור מ-Infi 2 משפט הפונקציות הסתומות. דברים שאני עושה עכשיו, אני לא חושב שכל כך נשתמש בהמשך, אבל אנחנו צריכים להבין לפחות פעם אחת למה הדברים האלה פועלים. אז מה אני עושה? לפי משפט הפונקציות הסתומות, יש לי du חלקי dxk, זה שווה למינוס dv גדול חלקי dxk, dv גדול חלקי du. ה-v הזה הוא לא כל כך יפה, כן, אני מראה לכם. אוקיי, אז זה משהו שלמדתם, אוקיי, ב-Infi 2.
אנחנו לא נשתמש בהם שם בדברים האלה התיאורטיים, אבל נבין עכשיו מה צריך לעשות. במיוחד שההוכחה היא יחסית פשוטה. נעשה רק את הכיוון הזה, אבל במשפט 2 אני לא אעשה הוכחה בכלל, בגלל שזה יותר מדי ארוך. אז אם אני רוצה להוכיח את זה, אז מה אני צריך לעשות? אוקיי, אני רק צריך בעצם, זה כל השיטה של הוכחה, אני מציב את הדבר הזה כאן. אוקיי? בגלל שאנחנו אמרנו שהאבי שלנו מגדיר פתרון באופן סתום. אז אם יש לי זה, אוקיי, אז יש לי סיגמה של xk, x1, x2, xn, u. אוקיי, אז du dxk עכשיו זה מינוס, אוקיי, זה כפול מינוס dv dxk, חלקי dv חלקי du. אוקיי, אז זה יהיה שווה ל-xn פלוס 1, x1 עד xn u. אוקיי, אז עכשיו אפשר לכתוב את זה, להעביר הכל בצד אחד. אוקיי, ומה נקבל? נקבל של סיגמה של xk, x1, x2, xn u, dv dxk, הוא שווה ל-x, סליחה, פלוס xn פלוס 1, x1, xn, u, dv, dv du, הכל זה שווה ל-0. אתם רואים מה שעשיתי כאן? אני הכפלתי את זה על ידי dv du הכל, והעברתי את הכל בצד השמאלי. אז כאן זה סיגמה מk שווה 1 עד n, וגם כאן זה סיגמה מk שווה 1 עד n. אוקיי, אז מה אנחנו מזהים כאן? אנחנו מזהים המשוואה הזו עכשיו, זה משוואה מסוג הומוגני ליניארית שלמדנו בפרק הקודם, רק שיש n פלוס 1 משתנים. המשתנה n פלוס 1 זה u. אוקיי? אז אנחנו יודעים דברים על זה, ובמיוחד מה שאנחנו יודעים, אנחנו למדנו שאם יש לי, אם v הוא פתרון של זה, אז v של x1, x2, xn, u שווה ל-c, הוא אינטגרל של מה? של המערכת האופיינית. אוקיי? של המערכת האופיינית. למה? שאם מסתכלים למערכת הזאת, אנחנו יכולים לכתוב את המערכת האופיינית שלמדנו בפרק הראשון. זאת אומרת, d1 חלקי x1 פלוס d שווה d של x2 חלקי xn, עד d, אוקיי, כאן יש, אוקיי, כאן, לא, סליחה, זה a פלוס הוא בסדר כאן, אוקיי, ומה נשאר בסוף? אז בדיוק מה שרצינו, du חלקי xn פלוס 1, x1, xn u. אוקיי, זה בדיוק המערכת האופיינית שהפרק הקודם, כשלמדנו משוואות דיפרנציאליות הומוגניות ליניאריות. אז משל, אוקיי, זה הדבר היחיד שאנחנו עושים, נעשה בהוכחה היחידה שנעשה בפרק הזה, אבל אתם יכולים לראות שממש עכשיו אפשר להבין למה צריך להשתמש במשפט הפונקציות הסתומות, להוכיח את הדברים האלה, וגם למה זה מופיע בפתרון של הבעיה, זאת אומרת במשפט. אוקיי, אז אפשר לעשות את זה גם להפך. אז עכשיו נעבור למשפט 2. אוקיי, אז תסתכלו קצת. אוקיי, אז עכשיו כל הדברים האלה נמצאים בחומר עזר. אוקיי, אז עכשיו אנחנו עומדים למשפט 2. אוקיי, אז מה אומר המשפט 2? אוקיי, אז המשפט 2 למעשה הוא הכי חשוב, זה מה שנשתמש לפתור את המשוואות האלה. אז הוא אומר ככה, הוא אומר
אוקיי, תמיד אותו דבר, אוקיי? יש לנו את אני לא כותב פעם את המשוואה הדיפרנציאלית חלקית, אוקיי? אבל אנחנו מסתכלים בעצם למערכת למערכת האופיינית, אוקיי? אז אני כותב את המערכת האופיינית, אוקיי? אם המערכת אופיינית היא dx1 חלקי x1 של x1 xn u שווה ל-dx2 חלקי x2 x1 xn u שווה ל-d בסוף u חלקי x n פלוס 1 x1 xn u, אוקיי? אז מה שיודעים, אוקיי? מה שיודעים זה לא שאנחנו נדע לעשות את זה כל פעם, אבל אנחנו מניחים שכאן אפשר למצוא, נניח, אוקיי? שאפשר למצוא פסי 1, x1, xn של u, פסי n של x1 של xn u, n אינטגרלים, בלתי תלויים פונקציונלית ליניארית של 1. 1 זה המערכת הסימטרית הזאת. אוקיי? אז נגיד שאנחנו נמצאים במקרה הזה. אוקיי? אז כל הפתרונות בעצם של המדח המקורי, אוקיי? הקווזילינארי שנתנו בהתחלה, אוקיי? הם מוגדרים על ידי, אוקיי? פאי של פסי 1 של x1 x2 xn u עד פסי n של x1 x2 xn u, הכל שווה ל-0, אוקיי? וזה רק מוגדר באופן סתום, אוקיי? זאת אומרת, u כאשר, אוקיי? u מוגדר באופן סתום, וזה לכל פאי שהוא C1, אוקיי? זאת אומרת שכל הדבר הזה כאן הוא שווה ל-0, אולי זה קצת קטן, אז תסתכלו בחומר עזר, אבל אני נראה את זה עם רק שני משתנים, אולי זה יהיה קצת יותר פשוט, אוקיי? זאת אומרת שזה כל בעצם הפתרונות זה היו כך לכל פאי C1 של n משתנים, אז זה מוגדר באופן, יהיו מוגדרים באופן סתום, ואז יש גם מספר אינסופי של פתרונות. ולהיזהר עוד פעם שהאינטגרלים צריכים להיות בלתי תלויים פונקציונלית. אוקיי, אולי אני כותב את זה בצורה יותר ברורה, שכאן זה היה ממש יותר מדי למטה. תסתכלו את זה עוד פעם, אבל אני אכתוב את זה בגדול. אוקיי, אני אכתוב את זה בגדול, שזה יהיה יותר ברור. אוקיי, אז אנחנו מניחים שפסי 1, אוקיי, אמרנו פסי n, זה n אינטגרלים בלתי תלויים פונקציונלית של המערכת האופיינית. אוקיי, אז כל הפתרונות יהיו, אוקיי, אז אמרנו שכל הפתרונות יהיו פאי של פסי 1 עד פסי n, הכל שווה ל-0, כאשר פאי פונקציה C1
של n משתנים. צריך להבין עוד פעם, אני אמרתי, C1 זאת אומרת שזה דיפרנציאבילית, פונקציה דיפרנציאבילית, והדיפרנציאל זה גם פונקציה רציפה. אוקיי? אז, אוקיי, שתי דקות, רק לחשוב על זה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נעבור על הדוגמאות. נעשה דברים בשתי משתנים, אפשר ביותר, אבל רוב התרגילים שלכם יהיו עם שני משתנים XY, אבל זה יעשה מערכת תלת-ממדית, מערכת תלת-ממדית סימטרית. אוקיי, אז עכשיו אני פותר את שתי הדוגמאות שנתתי. אז דוגמה ראשונה, אוקיי, זה x du dx פלוס y du dy, y du dy שווה לשני u, אוקיי? אז להיזהר, אם זה היה מינוס שני u שווה ל-0, הייתם צריכים לעבור את זה כדי שזה יתאים למערכת האופיינית, אוקיי? אז השיטה היא תמיד אותה שיטה. אנחנו כותבים את המערכת האופיינית, מחפשים שני אינטגרלים, כאן זה כמו המספר של המשתנים, בגלל שזה קוואזי לינארי. אם זה היה בסעיף הראשון, אתם זוכרים, היינו צריכים לחפש רק אינטגרל אחד, בגלל שזה מקרה מאוד ספציפי של משוואות דיפרנציאליות לא רק לינאריות עם הומוגניות, אבל גם הומוגניות לינאריות הומוגניות, אם אפשר לספר ככה. זאת אומרת שהיה לנו רק החלק הזה. ברגע שיש החלק הזה, אף על פי שזה משוואות כאן לינאריות, אנחנו נצטרך להשתמש בשיטה שלמדנו עכשיו. אז איך נעשה את זה? אז כותבים את המערכת, שכבר כתבנו את זה, מערכת האופיינית. אז מהי המערכת האופיינית? כאן זה dx חלקי x שווה ל-dy חלקי y שווה ל-du חלקי שני u. אוקיי? אז כאן מה אפשר לעשות? בוא, אפשר למצוא כמה אינטגרלים, אבל נחפש שני אינטגרלים כאלה. אז שני x חלקי x זה שווה לשני u חלקי שני u. אני מעביר את זה כאן, אז יש לי בעצם השניים, אני כותב אותו כבר כאן. אוקיי, אז מה יהיה לי? 2 לן של ערך, אני עושה אינטגרל משני הצדדים, 2 לן של ערך מוחלט של x שווה ללן של u פלוס c1. לכן, אני מכניס את השתיים בפנים, אתם יודעים שלן של x בריבוע זה 2 לן של x, אז זה יהיה לן של x בריבוע מינוס לן של u, אוקיי, הוא יהיה שווה ל-c1. אוקיי? זאת אומרת שאפשר לכתוב שאינטגרל של זה יהיה, אוקיי, זה יהיה x בריבוע חלקי